בסדר. אוקיי, אז פה, ה-DVD הזה נקרא וואט לסלאם, Time for Peace, או זמן לסלאם. בוא נשמע. שמחכים לו, שיבוא. הנה הוא בא. מהרג'ה. وناس كتير بيسمعوا كلمة سلام وبيشكوا عن شو هو بيحكي شو هو السلام. How can it be that we have alienated ourselves from such a beautiful كيف thing? نحن بعدنا أنفسنا عن هالشي الجميل. And I can understand ليش أنا ليش بقول له لها alienating ourselves if it existed outside. من حياة ذاتنا إذا كان موجود بالخارج، But peace, ولكن السلام fundamentally, هو بالأساس في داخلنا. as our capacity to see, مثل ما عنا as هالقدرة our لنشوف، capacity to hear, مثل ما عنا هالقدرة as لنسمع، our capacity to reason, مثل ما عنا هالقدرة إنه نحلل، we also have the capacity. نحن كمان عنا القدرة لنشعر بالسلام. For so many people, ناس كتار this is an elusive goal. لناس كتار هيدا هدف وهمي. For so many people, لناس كتار this is something you really don't هيدا شيء think بالحقيقة about till it's the انت ما right بتفكر فيه time. حتى يجي الوقت الصحيح بحياتك. But I'm here ولكن أنا هون to tell you لقلك that now إنه is هلا always the right time. هو دايما الوقت الصحيح للسلام. Now, الآن اللحظة whatever this الآن now happens to be, وين ما حدثت and هاللحظة amazingly enough, اللي tomorrow هي will هلا، be announced. لأنه شيء مدهش للغاية إنه بكرة كمان رح يكون في Whenever that لحظة time هلا، comes, وأي وقت اللي كانت تجي it's the right هلا time to be fulfilled. هي بتكون الوقت المناسب لتمتلك. It is the right time to be content. هيدا الوقت الصحيح اللي تكون مطمئن. And why? وليش؟ For that, you need to feel your own. لأجل هالشي أنت بتحتاج لتشعر بعطشك. For that, لأجل you هيك need to understand you. أنت بحاجة لتفهم ذاتك. כן, אז פה... מרגש. מרגש. כן. אז פה רציתי רק לתת לך טעימה, מה שנקרא. כן. ואני מאוד אשמח להשאיר לך את ה-DVD הזה. תודה. הבאתי לך אותו, שיהיה לך במתנה. תודה. ונלך מפה. אז זה בעצם משהו שאני רואה כיסוד לחיים של בני אדם. אני צריך שיהיה לי שלום של עצמי. עם עצמי וקודם כל עם האלוהים שלי. לפני שאני אפילו מתיימר להציג איזשהו שלום לעולם או איזשהו פתרון לעולם. ואני רואה שיש המון אנשים עם כוונות נורא טובות רוצים להביא שלום לעולם הזה, לתמוך בשלום בעולם הזה. אבל עד שאין להם את המקום הפנימי, הם לא יכולים להביא משהו אחר. ונוצר דבר מגוחך. הרבה אנשים שרוצים לעשות שלום, באים ביחד, מתחילים לריב בין אחד עם השני. אבל שילמדו שלום, על שלום פנימי, כל הקיצוניים האלה. אז לכן, זה מצד אחד, ומצד שני אין שום ספק שצדק חברתי חייב להיות שם, שוויון חברתי חייב להיות שם, חופש, גם של האישה, גם של הגבר, של יחסים של אהבה. אני אישית מאמין שגן עדן זה פה, קודם כל. אם אני לא יכול לחיות בגן עדן בעולם הזה, לתחום את הגן עדן אחרי חיים. לפחות הגן עדן פה זה בטוח. אני עכשיו פה. ואם יש גן עדן אחר כך, אז נמשיך פשוט. למה לא? כן, אבל גם, את יודעת, הנושא של טעויות, בוא נגיד, זה דומה, בעיניי זה דומה לבן אדם שהוא גר בבית, ויש לו רהיטים, ויש לו בית נורא יפה, אבל הוא לא יודע איפה המפסק להדליק את האור. כן. והוא קם בלילה מהשינה, הוא צריך ללכת לשירותים, והוא לא יודע איפה האור, והוא הולך לשירותים, הוא מתחיל להתקל. אז מה אתה יכול להגיד?
שזה טעות, הוא עושה טעויות, הוא נתקל כחושך. ובאותה צורה, אני מרגיש שכל עוד שיש לנו חושך בפנים, לא יכולים לעשות טוב. חושך של חוסר הידיעה, של חוסר החוויה, אז איך אנחנו יכולים לחיות באור הזה? נכון. ולכן נראה שהמסר הזה של האור הפנימי, של היופי הפנימי, ותראי כמה זה יפה, השוויון, אם נדבר על שוויון, השוויון שהאלוהים בעצמו עושה, שהוא נותן לכל בן אדם את השלום שלו בתוך הלב, את האור שלו בתוך הלב, איך שלא נקרא לזה, את השלמות שלו, את המלאות שלו, את הסיפוק שלו. מעל ומעבר לכל צרכי הגוף וצרכי הצרכים של העולם הזה, יש לנו קודם כל צורך מאוד מאוד בסיסי, צורך של הנשמה שלנו. ובשבילי אני קם בבוקר עם לב שמח, עם נשמה שמחה, כי למדתי משהו. כן, הפנמת מה שלמדת. הפנמתי, כן, הפנמתי בדיוק. אתה ממשיך לחיות ברמה יותר טובה. וזה יפה מאוד לראות, בן אדם כמוך, כשהכרתי אותך, ישר ראיתי, וואלה, יש פה אור, יש פה המון אור באישה הזו. תודה. אני מקווה. אז עכשיו אולי זה בשבילך, באתי באופן אישי, כאילו להזמין אותך לעולם הזה שפרם רבד, שמהרג'י מגלה. הוא מגלה את זה בכל העולם, בכל רחבי העולם. לאנשים הכי עניים, הכי עשירים, הכי זה, בלי שום הבדל. מאפריקה, מהודו, מסאוט אמריקה, הוא הולך בכל העולם ומלמד את המסר הזה. וזה הזמן שלנו. זה הזמן שלנו. לחפש את האור הפנימי. לחפש ולמצוא. אם אנחנו מחפשים, כוונה שלנו לחפש. כן. בטח אנחנו נמצא. הכוונה היא נכונה. כן, והוא נמצא פה, הוא אומר, אני נמצא פה לעזור. ואתה מחפש את האור הפנימי, הוא אומר, יש לי את הכלים, יש לי את הדרך, הוא קורא לזה הידע. הידע שמלמד איך? לניצחון. בדיוק. ידע הוא מביא ניצחון. ולכן אנחנו מקפידים על העבודה שלנו כמודעות. אם אתה מביא מודעות, אתה תהיה ער לעצמך. ואם אתה ער לעצמך, אז יש לך לכלבי החברה. אתה יכול לעשות הרבה דברים טובים. יופי, נהדר. כן, עוד משהו? תודה רבה לך. תודה רבה לך. שוקרן אלק. עפואן, אהלן וסהלן. מע הסלאמה. מע הסלאמה, ביי.